הרב ראובן נקר הוא מדייני בית הדין המיוחד לטיפול בתלונות נגד חיים ולדר. שלום אדוני, בוקר טוב לך. כן, בוקר טוב, שלום לך. תודה שאתה מצטרף אלינו. אתה יודע, יש הרבה מאוד האשמות עכשיו שאומרות שבעצם מה שנחשף ומה שפורסם זה פגע בשמו הטוב והלבין את פניו ולכן הוא שם קץ לחייו. כן, ודאי זה לא נעים, אבל על כל פנים, אותו מצד התורה, אותו פה, דהיינו הקדוש ברוך הוא שאמר שיש מצווה ואהבת לרעך כמוך, לא לדבר לשון הרע. הוא אותה תורה ואותו פה שאמר שיש אנשים רשעים שעושים דברים לא טובים, צריך להוקיע אותם ולעשות את הדברים הכי הכי חמורים על מנת שלא יפגעו יותר בציבור. אתה מבין את אותם... אמר את זה, אמר את זה. כן, אתה מבין את אותם רבנים, את אותם מנהיגי ציבור חרדים שדווקא יוצאים להגנתו של ולדר אחרי מות, אתה יודע, בהלוויה ובמאמרים ומדברים, אתה מבין את זה? אני יכול להבין ולתרץ, אם תרצו אני אסביר לכם מה כנראה בראש שלהם, אבל אנחנו לא מסכים לזה בשום פנים ואופן. אנחנו מוקיעים את זה מעל כל במה, לכן אני גם מתראיין פה, ודאי. כי מלבד עצם העוול החמור שנעשה בזה גם לנפגעות ולכל מי שתורח בנושא, זה גם מורשה לציבור שאפשר לטייח ואפשר להעלים דברים, ובסוף אדם עוד יקרא זכר צדיק לברכה, חלילה וחס. אתה יכול אולי ככה לתמצת לנו עד כמה... אתם רוצים שאני אתרץ לכם מה הם סוברים כנראה? אל תתרץ, אנחנו שמענו מה הם אומרים. הם מדברים שם על הלבנת פנים, ושזה לא יעשה, וגם אגב יצא איזה חוזר לבתי מדרש כזה, שהם אומרים לילדים, תלמדו מזה לא להלבין פני אדם ברבים, וזה מה שיקרה. ואני רק רוצה שתזכיר לנו, איזה דברים גיליתם בתחקיר שלכם? אתם עשיתם עבודה הרי מעמיקה מאוד. כן. עדיין אני חושב שזה לא הזמן ממש לפרט את הדברים. באופן גלובלי, באופן מאוד נקודתי אני אגיד, מדובר פה, הנושא החמור ביותר זה פדופילים של קטינות, דברים מאוד מאוד קשים, מעשים עד הסוף, תוך ניצול מאוד מאוד מחפיר שבאים לקבל ממנו ייעוץ ועזרה, והוא מנצל את מעמדו. ונעשו עוד דברים שזה עם נשים נשואות, התפרקו משפחות וכיוצא בזה. וחשוב להדגיש מה שאמרתי לכם, תירוץ או החוזר או הדברים שאתם אמרתם שיש בציבור, זה באופן מסוים לא כלפיו, נכון, מה הכוונה? ודאי אנחנו נגד להלבין פני חברו ברבים ולא לדבר לשון הרע, אבל פה שיש הוכחות וראיות ובדין, אז הדין הוא שונה לגמרי, חשוב להבהיר את הדבר הזה. כן, אתה חושב אדוני שזה הזמן להוציא את הספרים שלו, לבטל את הספרים שלו כחומר לימודי? ודאי שכן. אחד, אדם שיש בו כאלה דברים חמורים, אז ממילא אתה תמצא את זה ומצאנו את זה. בתוך הכתב, בין השיטין, את הדברים שיש לו בתוך נפשו, אתה תמצא בכל מיני השקפות שיש שם. ובית, להוקיע אדם כזה שלא יהיה לו במה ציבורית, שממנו יגידו שזה לא כזה דבר נורא, לכן משני הטעמים הללו ודאי צריך להוציא את הספרים שלו, אין ספק. הרב ראובן נקר, אני מאוד מודה לך, אדוני, על כך שאתה כל כך ברור בעניין הזה. אני מאוד מודה לך שדיברת איתנו, וגם חשוב שהקול הזה יישמע צלול ובהיר וחד משמעי, ולא מתנצל. תודה רבה, אדוני. בשמחה, כל טוב.